יובל יאירי הוא אומן מוכר שמאחוריו כבר תערוכות יחיד במוזיאון תל אביב ובמקומות אחרים בעולם, אבל בימים אלה חוזרת תערוכה שהוא מציג בגלריה זימק בתל אביב אל הימים שלו כסייר אוויר, אל המבט על המציאות העקובה מדם שלנו מגבוה, ממרחק. שלום לך יובל. שלום. אני יכול על תוך כדי גם להראות את הקטלוג של התערוכה. נסה להסביר לי, קראתי מרתק, אני בקושי יודע מה זה סייר אוויר, נסה להסביר לי את מה יש בתערוכה הזו? אוקיי, התערוכה בעצם היא מין ניסיון להמיר ולקודד חוויות ואירועים שאני עברתי בתקופת השירות הצבאי שלי, גם בסדיר וגם אחר כך במילואים, החל במלחמת לבנון הראשונה, כל מיני פעולות שהיו אחר כך. הרבה דברים שאני לא יכול לדבר עליהם ממש, אבל בעיקרון התפקיד היה לטוס במטוסים, גבוה ורחוק משדה הקרב, ולתצפת... לראות את שדה הקרב בלי להריח אותו, בלי לגעת בו. אכן, ופה באמת יש איזושהי בעיה, כי אתה נמצא גבוה, רחוק, לא מריח ולא רואה פצועים ודברים אחרים. עכשיו תחבר לי את ההקדמה הזו למוטו, ללוגו, אני לא יודע למה של התערוכה, שזה צפון, צופן, מצפון. משהו כזה. כן, אני עשיתי לתמצאת באמת לשלוש מילים, והגעתי לנוסחה הזו של צפון, צופן ומצפון. הצפון בשבילי מהווה בעצם דרך להבין איפה אני נמצא, מאיפה אני בא, לאן אני הולך, גם באופן אישי לגביי, וגם באופן איפה שהחברה או העם שלנו נמצא כרגע ביחס לאיפה שחשבנו, או שההורים שלנו חשבו שהכיוון שלנו הולך אליו. כמה סטינו ממנו, ואם עוד אפשר איכשהו לתקן את זה. זאת אומרת, אם אתה אומר אם אפשר איכשהו לתקן את זה, אני מניח שסטינו ממנו. כן, שאני סקפטי לגבי... תגיד, עכשיו, מה אנחנו רואים בתערוכה עצמה? התערוכה, יש בה שני חלקים. חלק אחד הוא חלל שבו תערוכה כמו שתערוכה מוצגת, עם צילומים על הקירות, ובמרכז התערוכה יש חדר, שהוא חדר, שאני קורא לו חדר של המודד, ובחדר הזה יש אוסף של חפצים, של רישומים, של תרשימים, של תהליכי עבודה ומחקר שנעשו בדרך לעשיית התערוכה הזו, וגם של כל מיני רפרנסים, מקורות השראה שמהם שאהבתי לה. אתה נושא איתך סוג של טראומה מאותו סייר, אותה סיירות אווירית מעל השדות המדממים של לבנון הראשונה, שאני הייתי שם מתחתיך, אני מקווה שראית אותי. אני מקווה גם שלא הבנתי עליך יותר מדי מטוסים, אש ידידותית, מה שנקרא. כי היו לא מעט הרוגים במלחמה הזו מאש ידידותית. נכון. היו הרוגים מאש ידידותית, והיו גם הרוגים בצד השני ממה שנקרא נזק אגבי. יש מילים מונחים מאוד יפים לבתי מוות מכל מיני סוגים. יש לך סריטה? אני חושב שיש לי סריטה. הרבה שנים הרגשתי שלא מגיע לי התואר הזה של שמתקרב אפילו לפוסט טראומה, אבל באיזושהי מידה אני חושב שבעיקר רואים את זה היום, דווקא בסוג הלחימה היום עם המלטים, מזלטים, תצפיות ארוכות טווח, שמוצאים את עצמם אנשים שנמצאים באמת מנותקים בצורה כמעט וירטואלית בכלל משדה הקרב, מכוונים את הכל כמו משחק מחשב, אבל יש לזה השלכות. אפשר להישאר מנותקים, אפשר להישאר כמו טייסים שהתבטאו בעבר רעד קל בכנף. מכה קלה בכנף. מכה קלה, כן, אני כבר לא יודע אם הציטוט מדויק. אבל איפשהו זה חוזר, זה מחלחל וחוזר, והמצפון, שהוא החלק השלישי בשלישיית הצפון, צופן ומצפון, עולה וצף וכל פעם מחדש לא נותן שקט בעצם. מודד. יובל יאירי, תערוכה מאוד מומלצת, תודה. עד כאן עושים סדר חדש להיום, תודה שהייתם איתנו, שומעים אותנו עדיין על רקע הפרידה. אתה אומר פרופורציות וזה, זאת אומרת, את דור שני לסריטה, אנחנו לא אמרנו שאתה בנו של אלוף משנה עוזי יאירי, זיכרונו לברכה, שנהרג בפריצה למלון סבוי. כאילו, זה סוג של נטל מבחינתך, שאתה נושא גם את המיתוס הזה הגדול על גבך? ירדתי בעניין הזה של הנטל, זה גדול עליי, אני חושב שאבא בכלל היה קצת גדול על הממדים שלי, לכן לקחתי כיוון אחר לגמרי, ואני בכלל לא מתיימר לשאת אחריי איזשהו נטל מעבר של אבא. אבל לכן הוא היה באיזשהו סוג של פוסט טראומה.